בדוגמאות של השירים שאני אספתי באופן די אקראי, יש שני סוגים של שירים. אחד מדבר על מוות ואהבה, והמוות שחונק באהבה, או אהבה שחונקת עד מוות, והאחר זה עיסוק של המשורר בשיריו, כלומר יש לנו ארס פואטיקה. בהתאם לזה, אני יכולה לחלק את השאלות דמה האלו שיש לי פה לשתי קטגוריות שונות. באחת מהן יהיו שתי שאלות, אהבה והמוות, ובשנייה זה השאלות שאוספתי בלי לצלם, הארס פואטיקה, היו לי ארבע. אני אוכל לתת לסטודנטים שאלות באופן אקראי, כלומר מקטגוריה אחת שיש בה שתי שאלות לתת להם אחת, חלק מהסטודנטים יקבלו שאלה אחת, חלק מהסטודנטים יקבלו את השאלה השנייה באופן אקראי, ומהקטגוריה השנייה שיש לי ארבע שאלות אני יכולה לתת שתיים או אחת, תלוי איך אני רוצה לערוך את המבחן שלי. במבחן אמיתי, כמובן שבנוסף לנושאים, נצטרך גם לשים לב לדרגות הקושי של השאלות. הבחירה האקראית תצטרך להיות מתוך שאלות בעלות אותו הדרגת קושי ואותו נושא. פה אין לי דרגות קושי כי אין לי שאלות. אם כבר העליתי שאלות למודל, אני יכולה להיכנס לתוך מאגר השאלות ולחלק את השאלות שהעליתי לשני מאגרים שונים. אם לא העליתי שאלות למודל, אז אני יכולה מראש להעלות את השאלות למאגרים שונים. אני אתחיל מהדרך הראשונה. אני אכנס למאגר השאלות שהכנתי קודם, ואני אוסיף לו שתי קטגוריות, אהבה ומוות וארס פואטיקה. שימו לב שיש לי פה שני מבחנים. אני אשים בטופ של הקטגוריות שלי עכשיו את המבחן שלנו, דוגמה לעריכת מבחן במודל. ובקטגוריית המשנה אני אשים את שתי הקטגוריות שלי. והנה נוספה לי קטגוריה, אהבה ומוות, שיש בה 0 שאלות כרגע. אני אוסיף את השנייה. ואנחנו רואות ורואים שיש עכשיו שתי קטגוריות בנוסף לברירת המחדל, שם נמצאות כרגע 6 השאלות שאלינו קודם. נלך למאגר השאלות, 6 שאלות שאלינו קודם, ונתחיל לחלק אותן. קודם נסמן את השאלות שאנחנו רוצות או רוצים להעביר לקטגוריה. נתחיל ב4 השאלות של ארס פואטיקה. נחפש את הקטגוריה ונעשה העברה. אם עכשיו נלחץ על קטגוריות, אני אראה שבתוך הקטגוריה של ארס פואטיקה יש לי 4 שאלות, ובתוך ברירת המחדל שהעליתי קודם נותרו לי 2. אני אחזור על אותה פעולה, סמן את ה-2, אוסיף אותם לאהבה ומוות, עשה העברה, וכרגע יש לי בקטגוריות שתי קטגוריות, שתי שאלות באהבה ומוות, 4 בארס פואטיקה. עכשיו אני אלך למבחן. אני קודם הורדתי את השאלות שאוספנו קודם, ואני ארוך מחדש. עריכת שאלות לבוחן, הוספת שאלות. עכשיו אני אוסיף שאלה אקראית מקטגוריה. אני אבחר לי את הקטגוריה שאני רוצה. בהתחלה אני אבחר באהבה ומוות, שתי שאלות, זאת אומרת אין טעם לתת שתי שאלות. אני אגיד למודל תיתן אחת מתוך המאגר הזה, והנה נוספה, ואנחנו רואות את סימן הקובייה שזה אומר שאלה אקראית. עכשיו נוסיף שתי שאלות מהקטגוריה השנייה, יש לנו שם 4 שאלות, זה בסדר. והנה יש לנו מבחן שבו יש 3 שאלות אקראיות, 2 מתוך הקטגוריה ארס פואטיקה ואחת מתוך הקטגוריה של אהבה ומוות. עכשיו, דבר אחד חשוב, מה שראיתי בפורומים, אני לא ניסיתי, המודל יודע לתת רק נקודה אחת לכל שאלה כשהוא בוחר אקראי.
זאת אומרת, במבחן שאנחנו משתמשות בו או משתמשים בו בשאלות אקראיות מתוך מאגרים, מתוך קטגוריות, כדאי לנו לתת מראש לכל השאלות נקודה אחת, אלא אם כן יש לנו שאלות בדרגת קושי יותר קשה, והן לא מתוך קטגוריות, הן לא אקראיות, אז ננקד אותן איך שאנחנו רוצות או רוצים. אבל את רוב השאלות ניתן להם נקודה אחת, כך שסך כל הניקוד במבחן יהיה שווה לסך השאלות של המבחן. יש לי 30 שאלות, הניקוד המקסימלי יהיה 30. פה יש לי 3 שאלות, הניקוד המקסימלי הוא 3. אחר כך לא תהיה בעיה, לא לנו ולא למודל, לחשב את הציון האמיתי.